אתה מבין? זה בננות. אבל לא בזה מדובר, זה בננות של קופים, בסדר קופים. אז זה על הפרק, נזם באף חזיר, ועצי האבוקדו, הייתה אצלי לפני רבע שעה דבורה מאיה. הם לא מפריעים לנו את עצי האבוקדו, תעשו כברות, אבל דבורה מאיה הולכת לאכול בביצה, יסתום עין אחד. בקוצים בדרדר, הם אומרים לנו פירות הדר. איזה פירות הדר זה? זה פירות הדר. הדר הוא לכל חסידיו בעזרת השם יתברך. זה משהו אחר. זה כנגד זה ברא אלוהים. באהבתנו את בוראנו שמיים, ארון ברית, תורתנו הקדושה. כל העוסקים במלאכת קודש, תבוא עליכם הברכה, תבורכו מפי העליון. ואתה סתום את הפה, גם את האף.